והלבן הזה. יפה. אוקיי, כל הילדים עומדים. בואו, בשקט. מרגלית. בואו נהיה בשקט. שקט, הס. מי קיבל את הפנס? אוי, בואו נרים למעלה גבוה. ופתאום נכנס השחור. מאיפה נכנס השחור? מלפנים? מלפנים ומאחור. מלמטה עד למעלה. מלמטה עד למעלה. הוא גרש. הוא צבען את הלילה. בואו נגרש את החושך, מה נגיד לו? החושך. יותר לשנה של זה סור החושך מכאן, לך מכאן, סור החושך, לך מכאן, אל תבוא יותר לגן. בואו נסתיר את הפלס מאחורי הגב. מאחורי הגב. בואו נלך לאט מאחורי הגב. אני רוצה לשמוע את שקט, הס. אוי, מי הדליק את הפנס? יפעת, תדליקו לנו אותו. ופתאום נכנס האור. אוי, האור נכנס לגן, גירשנו אותו, מלפנים מאחור. מלמטה עד למעלה. מלמטה עד למעלה. גירשנו את הלילה, נכון? איך גירשנו את הלילה? מה אמרנו לו? אני רוצה לשמוע אתכם. סור החושך, לך מכאן. לא שומעת. לך מכאן, סור החושך, לך מכאן. אל תבוא יותר לגן. סור החושך, לך מכאן, סור החושך, לך מכאן. אל תבוא יותר לגן. עכשיו תשימו את הנר בשתי ידיים, תרימו אותו גבוה למעלה. בואו נכבה את האור שלנו עוד פעם, איזה כיף לנו. ובלילה לפני שאנחנו הולכים לישון אנחנו יכולים לשחק, נכון? עם האורות שלנו, תרימו למעלה גבוה. תראו לי את הנר גבוה. הנר שלי מאיר, הנר שלי זורח, חג אורים שמח. הנר שלי מאיר, הנר שלי זורח, נרים את הנר גבוה. יופי, נוריד את הנר נמוך עד הרצפה. השלהבת תעבב, ביחד נסתובב. בואו נסתובב. עוד פעם. הנר שלי מאיר גבוה, הנר שלי זורח, ביחד נאחד חג אורים שמח. הנר שלי מאיר, הנר שלי זורח, מה נאחד? חג אורים. בואו נראה מי מרים גבוה, למעלה. השלהבת תעבב, ובואו נסתובב, ביחד נסתובב. נהדר, עכשיו אנחנו נדליק את האור שלנו, נחזור למקום, נאסוף את כל הפנסים ונמחו אותם הביתה. היום אתם לוקחים